שלום לכולם, שמי איציק ואני קבלן בנייה ושיפוצים. היום אתן לכם טיפים פופולריים לחיפוי קירות חיצוניים ופנימיים. גם אם אינכם משפצים או בונים, חיפוי קירות הוא אחד החלקים החשובים בעיצוב הבית. ישנם כיום דרכים חדשניות בכדי להפוך את ביתכם למרחב מחיה מעוצב. צבע ושליח צבעוני הינה השיטה הנפוצה ביותר לחיפוי וכיסוי קירות. ישנם שפע של גוונים, צבעים, מרקמים, שלא לדבר על גימורים. הצבע הוא אפשרות גם לביצוע ללא קבלן, המאפשר לכם לחסוך כסף בעלויות הבנייה והשיפוץ. אפשרות נוספת היא הדבקת טפטים שהייתה נפוצה מאוד לפני עשרות שנים וכיום היא חוזרת לאופנה. זוהי דרך נהדרת להראות את הסגנון האישי שלכם, וכיום ישנם אפשרויות בחירה גדולות ומגוונות שמתאימות לכל כיס. דרך נוספת היא חיפוי בעריכים. שימוש ניכר לעריכים הוא בחדרים רטובים, חדרי אמבטיה ומטבחים. ייעוד עריכי הקרמיקה הוא לעמוד ולהתנגד למגע מים ממושך. טיפ נוסף חשוב מאוד הוא להשרות את החיפויים במים במשך כשעתיים, לפחות לפני תחילת העבודה, וזאת בכדי שהעריכים ידבקו ולא ינשרו לאחר תקופה קצרה. לסיכום, ישנם אפשרויות רבות לחיפוי, אבל מה שבאמת חשוב הוא לבחור מוצר אשר מחזיק מעמד לאורך השנים ונראה טוב כמו ביום ההתקנה.